צהריים טובים לכולם, יום ראשון, 19 במרץ, השעה עכשיו 1 בצהריים, אנחנו עם עדכון מצב הים בתחזית גלים. Surfing Israel, 4K. אז חברים, הים אותי באופן אישי תכזב גם אתמול וגם היום, הוא עדיין קצת מאכזב. יש לנו גלים כרגע באזור ה-40 עד חצי בהתקפות, אבל ים מבולגן, גלים בלי הרבה צורה ורוח דרום הערבית בינונית שמנשבת. שמיים מעוננים ויש גשמים שיורדים פה ושם ברחבי הארץ. בשעות הקרובות הים במגמת עלייה והתחזקות, ככה שלקראת השקיעה יהיה שיא הגובה להיום. צפויים לנו גלים באזור ה-60 בהתקפות, עדיף חוף מוגן או חוף מוגן חלקית לפחות. טמפרטורת המים 19 מעלות, עדיין צריך חליפה ארוכה. מחר יום שני שיא הגובה של מערכת הגלים הזאת עם גלים בגובה 70 עד מטר בשעות הבוקר ו-60-70 בשעות הצהריים והערב. גלים בזמן של 9 שניות אבל עם רוחות מערביות, בינוניות עד חזקות, ככה שהים יהיה די מבולגן, יהיה ניתן לגלוש בעיקר בחופים המוגנים. ביום שלישי הים במגמת ירידה, גלים באזור החצי, ים שמסתדר חלקית, עדיין עם רוחות מערביות בינוניות. וביום רביעי בבוקר שאריות אחרונות, גלים של 20 עד 30 בהתקפות. אז אלה הגלים שמצפים לנו בימים הקרובים, אני כמובן אמשיך לעקוב ולעדכן אתכם. זהו חברים, שיהיה לכולם שבוע טוב.